אומר כמה מילים על עשרה בטבת. נאמר בפסוק בזכריה, כה אמר השם צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית יהודה לששון ולשמחה ולימים טובים. כלומר, כאשר מונים את החודשים מראש חודש ניסן, החודש הזה לכם ראש חודשים, צום הרביעי, אתה סופר, ניסן, אייר, סיוון, תמוז, זהו צום 17 בתמוז. הצום החמישי, תשעה באב, עוד חודש נוסף, אב. והצום השביעי, זהו צום גדליה, שחל בחודש תשרה. וצום העשירי, זהו צום עשרה בטבת. מה היה ביום עשרה בטבת? נבוכדנצר, ביום הזה שם מצור על ירושלים. סוף ימי בית המקדש הראשון, עם ישראל מתעורר בבוקר של יום עשרה בטבת, ורואה שהנה הצבא הבבלי שם מצור על ירושלים. המצור ארך במשך זמן ארוך, עד שבסופו של דבר, בתת בתמוז הובקעה העיר. בתת בתמוז פלשו הצבאות של בבל לירושלים. תת בתמוז לא עשו יום של צום, אלא לקחו את 17 בתמוז, שאז הובקעה העיר בזמן חורבן בית המקדש השני, כדי לא לעשות גם בתת וגם בי"ז בתמוז. בי"ז בתמוז הובקעה העיר על ידי הרומאים בבית שני, אז צמים בי"ז בתמוז. תשעה באב, שני בתי המקדש נשרפו. בית המקדש הראשון על ידי נבוכדנצר מלך בבל, בית המקדש השני על ידי טיטוס קיסר רומא, שניהם נשרפו ביום הזה. הזוהר הקדוש אומר שזה יום שמועד לפורענות, יום ששייך לסמך מהם, שם יש עריכות דברים בדברים. על כל פנים, בעשרה בטבת שם נבוכדנצר מצור על ירושלים, וזה בעצם היה תחילת החורבן. ועד עצם היום הזה, במשך כל הדורות, עם ישראל צם ביום הזה. זה לא צום כמו כיפור או כמו תשעה באב, שמתחילים מהלילה ועד למחרת בלילה. אלא הצום הזה מתחיל מעלות השחר. מתחילת הבוקר, מעלות השחר, ועד צאת הכוכבים, צמים ביום עשרה בטבת. וכתוב שכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. אדם שאף על פי שיודע שהצום זה לא נוח, הוא מעדיף לאכול, מעדיף לשתות, אבל הוא אדם בריא. אם הוא חולה, פטור מהצום. אפילו חולה שאין בו סכנה, פטור מצום עשרה בטבת. זה לא כמו יום כיפור. יום כיפור, רק אדם שהוא חולה שיש בו סכנה, פטור מהצום. אבל אם אין בו סכנה, כלומר גם אם יצום, ודאי הוא לא יסתכן, אז צריך לצום. כיפור זה צום חשוב ברמה אחרת לחלוטין. עשרה בטבת, אדם שהוא חולה, אפילו אין בו סכנה, פטור מהצום. אבל אם הוא בריא, אלא מה? חוסר נוחות, שהוא לא אוכל מבוקר עד ערב. על זה נאמר, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. שביום הזה לא אוכלים ולא שותים, מותר להתרחץ. עשרה בטבת מותר להתרחץ, לא כמו תשעה באב ויום הכיפורים, שבהם אסור גם להתרחץ. בתשעה באב, חולה שאין בו סכנה, גם פטור מהצום. בתשעה באב יש דברים שהוא דומה ליום הכיפורים, יש דברים שהוא דומה לשאר הצומות. הוא צום מבחינת החומרה שלו, הוא ביניים, הוא מעל כל הצומות, כי נשרף בית המקדש, אבל פחות מיום הכיפורים. מה שאין כן עשרה בטבת, כשהאדם צם ומתאבל, הוא מרגיש את הצער של הציבור, מרגיש את הצער של עם ישראל. והרמב״ם כבר כתב שעיקר הצום לעשות חשבון נפש. כשאדם יושב ומתבונן ביום הצום, במה אני בסדר, מה אני לא בסדר, כשאוכלים ושותים, הראש תרוד הרבה בעניינים חומריים של העולם. אבל ביום שהוא לא אוכל ושותה, אז יש לו יותר זמן לשבת ולהתבונן יותר, המוח יותר צלול. אמנם הוא תרוד מצד זה שהוא לא רעב, אבל זה לא צום שהוא כל כך תרוד עד כדי שהוא לא יכול לתפקד. אז כשאדם פורש מענייני החומר יום אחד, יש לו יותר זמן להתבונן בחלק הרוחני שלו. ועושה חשבון נפש, בודק מה הוא לא בסדר, מקבל על עצמו לתקן, מתבונן למה חרב בית המקדש. בית המקדש חרב בגלל שהעם ישראל ירדו בדרגות הרוחניות שלהם. ואז הוא בודק, אם לא נבנה בית המקדש, זאת אומרת שעדיין לא תיקנו את עצמנו, ומשתדל לתקן את עצמו, בפרט בעניין של אהבת חינם, שעל זה חרב בית המקדש השני, על שנאת חינם, וכך גם זוכה ומזרז את הגאולה. ועל כך הובטחנו על ידי זכריה הנביא, כה אמר השם צבאות, כך הוא מדבר בשם השם, שארבע הצומות האלה, צום הרביעי, וצום החמישי, צום השביעי וצום העשירי, אלה צומות שקשורים לחורבן בית המקדש. יום הכיפורים לא קשור לחורבן בית המקדש, לכן לא הוזכר כאן יום הכיפורים.
יום הכיפורים הוא צום של שמחה, כי ביום הזה יכפר עליכם לטהר אתכם מכל חטאתכם, לפני השם תטהרו. עושים תשובה על העוונות שעשינו, והקדוש ברוך הוא מכפר ביום הזה גם על עבירות שתשובה רגילה לא יכולה לכפר. יש עבירות שתשובה רגילה מיד מכפרת. יש עבירות שצריך את יום הכיפורים. אז יום הכיפורים הוא צום של שמחה. צום תענית אסתר, זה גם סוג של צום של שמחה, לא קשור לחורבן בית המקדש. אז מה נשאר לנו? רק ארבע הצומות האלה, שעליהם נאמר שהם יהיו לבית ישראל לששון ולשמחה ולימים טובים, כאשר שוב יחזור ויבנה בית המקדש השלישי. השם יזכנו שנזכה במהרה לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש, ושוב נראה את ההתגשמות של הנבואה הזאת, כמו שהיה בזמן בית המקדש השני. כשחרב בית המקדש הראשון, היו מתאבלים ב-70 שנות גלות. נבנה בית המקדש, הפסיקו להתאבל על בית המקדש, כי נבנה שוב. אחר כך כשחרב, שוב חזרו וצמו, עד שבעזרת השם יחזור ויבנה בית המקדש השלישי, במהרה בימינו, אמן.